התוצאה המרשימה ביותר היא זו של מר סמוטריץ'. הוא התארח פה כמה פעמים באולפן, הוא איש מרשים ביותר. כן, הוא המנהל של רגבים, הקבוצה שפועלת גם באמצעים משפטיים, לרכוש אדמות, להגן על אדמות שמיוחסות בדרך זו או אחרת ליהודים. תנועה ששואפת לקדם מדיניות קרקעית ציונית במדינת ישראל, עיקר עיסוקה של התנועה הוא דווקא בנגב, בגליל, בפריפריה. אי אפשר הרי לדבר על שלטון חוק, שלטון חוק, כל עוד שמדובר על יהודים, וכשמדובר על פלסטינים, אז פתאום הערך הגדול הזה נעלם. אני רק מציע לך, יריב, אל תדבר בשם מדינת ישראל. מדינת ישראל עד היום, העובדה היא שמדינת ישראל, גם הממשלה וגם רוב העם בישראל, כמו שאמר קודם אליאור, פיתחו את ההתיישבות, הקימו אותה, ממשיכים לפתח אותה גם היום, למורת רוחם. אני לא מהאום, אני גם לא מהצד הפלסטיני, אני בצד היהודי, נכון, אני בעד שממשלת ישראל תעודד התיישבות יהודית, יש לי עמדות, אני לא מסתיר אותם. טלי ביקש שאנחנו נכבד את האופן שבו הבדואים מציגים את עצמם. מי שמציג את הזהות שלו, כשהוא מניף דגלי פלסטין וצועק בדם ואש לפני את פלסטין או דגלי אש"ף, לא יצפה שאני אכבד אותו.